שלום לכם צופים יקרים, היום אני אראה לכם איך לעשות מכונות מלונים אוטומטית שקוצרת אוטומטית ולמה דפוק זה פה. טוב, נדגים לכם. נעשה שמש. אוקיי, נדגים. אני פשוט ככה פק. what the fuck. אוקיי. טוב, מה שראיתי ככה. אני בא דרך, עולה, וזה לא כזאת בעיה, זה פשוט 2 שניות להסביר וזהו. זה רק מה שלא גאון ברדסטון. טוב, לא, שאפילו טיפה לא מבין ברדסטון יכול לעשות את זה. בלי להעליב או משהו. אוקיי, מה שצריך זה, נשאר לי מהמנוי הקודם. פשוט צריך סטיקי פיסטון. פיסטון עלק, פיסטון. וכן, זהו נדמה לי. ומים. נו, אז זה מה יש לי. טוב, נו. מה שנעשה זה ככה. הקרוס, זה חמוד. טוב, מה שנעשה זה נעשה חור 4 על 3. אוקיי, בגדול כזה. כן. עכשיו אפשר יותר גדול גם ככה, אבל פשוט אין לי כוח. אפשר לעשות את זה פשוט עצום, אולי אני אעשה אחר כך. ככה, פיסטונס, שמים בשחזי רדסטון אחד על השני, וחשוב שהוא יהיה לא ככה, ככה, ואז לא יעבוד לכם. אוקיי, שמים רדסטון, ככה, ככה, וזהו. עכשיו תראו, נשים מכסים. אוקיי, אז בשביל שישאר לכם, קודם כל בשביל שזה יעבוד ממש, כאילו בשביל שיעבוד לכם מהזה של המלונס, תשימו במרחק של 1-2, תשימו ככה, מעיין כזה, של 2-2, סליחה, ותסגרו עם גרס. עכשיו תלחצו, תק יוצא, ראיתם? מה שנעשה עכשיו זה נלך להביא לנו מלון בלוק, זה כאן, נכון? לא, כאן. כרגע בוא נראה. אוקיי, נשים לנו ככה, דוחצים וזה שובר. מעולה. אז כן, צריכים לקבל לייק וסאבים, עזרתי לכם. אם תרצו מדריכים אז גם לייק and a sub. אז יאללה ביי.